זאת לא רק אוניברסיטה, זה השער שלכם. הצעד הראשון, הניצוץ. המקום שבו הכל מתחיל. וזה לא דשא, זאת מסיבה של רעיונות, חגיגה של מחשבות, ים של דעות. אלה לא שמיים, זה החופש לחלום, לעוף, לדמיין, ליצור, לאלתר. זה לא מחסן תחפושות, זה כל מי שתרצו להיות או לא להיות. כל מה שתרצו לעשות. זאת לא מעבדה, זה חדר לידה לתגליות, זה הבית של השאלות, של הספקות, של ההמצאות. אלה לא עתיקות, זו ההיסטוריה, המורשת. המקום שממנו באתם, והמצפן שלכם, לעתיד. זה לא מוזיאון טבע, אלה החיים. זה אושר של צבעים וצורות. וגם עולם הולך ונעלם של מינים. זה לא חתול, זה החבר הסקרן שלכם לכיתה. וזאת כמובן לא מרצה. זאת מי שהמציאה את התיאוריה, שחיברה את המאמר, שכתבה את הספרים. זאת לא ספרייה. זה ידע, כוח, השראה. זאת לא רק אוניברסיטה. זה המסע שלכם בעקבות הלא נודע. שלום, ברוכות הבאות וברוכים הבאים ליום הפתוח הווירטואלי של אוניברסיטת תל אביב. הגעתם למקום שבו הכל מתחיל. בחצי שעה גג שעה הקרובה נצא למסע בעקבות החוג לתולדות האומנות. החוג שמדורג ראשון בתחומו בארץ והיחיד שמציע מסלולים והתמחות באומנות ישראלית ובהיסטוריה ותיאוריה של הצילום. אז למה ללמוד תולדות האומנות באוניברסיטת תל אביב? הרשו לי להזמין את דקן הפקולטה לאומנויות, פרופסור ערן נוימן, לספר לכם בקצרה למה אתם נמצאים במקום הנכון. מועמדות ומועמדים יקרים, אנחנו שמחים לראות אתכם היום פה איתנו עם הפקולטה לאומנויות. הפקולטה לאומנויות היא המובילה בארץ בהוראה ובמחקר של אומנות פלסטית, תיאטרון, אדריכלות, מוזיקה, קולנוע, טלוויזיה ומדיה דיגיטלית. אצלנו תמצאו סביבה יצירתית ודינמית בה תוכלו להתפתח כאמנים מבצעים, מופיעים, מתכננים, מעצבים, מביימים וכשחקנים. מיטב המורות והמורים, אמניות ואמנים מארץ ומחול מלמדים אצלנו בפקולטה. הם אלה שיובילו אתכם בצעדים הראשונים שלכם כאנשי ונשות קולנוע, טלוויזיה ותיאטרון, כבמאיות ובמאים, שחקניות ושחקנים, אדריכליות ואדריכלים, מוזיקאיות ומוזיקאים ואנשי תולדות האומנות. הרשו לי להזמין כל אחת ואחד מכם אל העולם המופלא של האומנויות. עולם שבלעדיו האנושות תהיה חסרה. תראו לכם עולם בלי מוצרט או רבל, עולם בלי הסרטים של פליני או טרנטינו, עולם בלי אדריכלות של זאה חדיד או פרנק גרי, בלי וויליאם שייקספיר, חנוך לוין או מרינה אברמוביץ', עולם בלי אנדי וורול או סגלית לנדאו. אין ספק שזה היה עולם ריק יותר. בימים של קורונה, האומנות הופכת חשובה אף יותר. היא מאתגרת אותנו לחשוב עליה מחדש. אנחנו מזמינים אתכם לחשוב איתנו על עתידה של האומנות, לפתח תפיסות חדשות ולקדם את החברה, התרבות והאנשים בישראל דרך האומנות. תודה לפרופסור ערן נוימן. במהלך המפגש אתם מוזמנים לקחת חלק פעיל בשידור ולשלוח שאלות כאן בצ'אט. סגל החוג זמין לשירותכם, קורא את הצ'אט ויעשה מאמץ לענות לכולכם ולכולכן בזמן אמת. בסוף המפגש נפתח מיקרופונים ונהיה זמינים לשאלות ותשובות. אבל רגע לפני שאנחנו נכנסים לפרטי הפרטים של תוכנית הלימודים, בואו נעשה זום אאוט לעולם הדימויים החזותיים וזום אין אל צרפת של המאה ה-12 ואל הקשר עתיק היומין בין אומנות ודימויי אכילה. מה הקשר בין אכילה לדימוי חזותי? השאלה הזאת הוציאה אותי למסע.
בחוג לתולדות האומנות תלמדו איך לראות, לנתח ולהבין אומנות חזותית, וכיצד לחלץ מתוכם ידע על ההיסטוריה של הרעיונות. כאן תגלו עולם, מהעתיק ועד העכשווי, מירוגליפים ועד צילום, מאסיה ועד אמריקה. אם אתם נמשכים לאומנויות חזותיות ומבקשים לפענח את הסודות של היוצרים ויצירותיהם, אם אתם רוצים לדעת כיצד נולד אומן ואיך בא לעולם יצירת אומנות גדולה, הצטרפו אלינו. באוניברסיטת תל אביב תהיו חלק מקהילה לומדת וחוקרת בהובלת מרצים ומרצות מכל העולם שמציעים את מגוון התחומים הרחב ביותר שאפשר להציע בארץ. זהו החוג המוביל בפתיחותו לתחומי ידע חדשים, ואצלנו מוצעות תוכניות ייחודיות הכוללות סמינרים בארץ ובעולם שבהם לומדים וחוקרים מול היצירות, עבודה מעשית עם חומרים וטכניקות, מפגשים עם אומנים ועוד. שמי מזי קוזי ואני דוקטורנטית בחוג לתולדות האומנות. את עבודת הדוקטורט שלי אני כותבת על דימויי אכילה בפיסול בכנסיות ובמנזרים במאה ה-12 בצרפת. הגעתי לנושא המחקר שלי כשהבחנתי שבתיאורי סעודות ונושאי אכילה בפיסול, הדמויות השליליות הן היחידות שאוכלות, בעוד שאכילה היא מרכיב מרכזי בכל טקס דתי, בכל הדתות, ובעיקר בנצרות, שבה אכילה של לחם הקודש הוא מפתח לישוע. הפער הזה בין הטקסט, הדימוי והפרקטיקה הוא מפליא. העולם כולו, בעיקר היום בעידן הדיגיטלי, הוא תמונה, הוא מורכב מדימויים. היכולת להבין אותם היא היכולת להתנהל בעולם. בואו לרכוש את הידע והיכולות האלה במסע בעקבות הלא נודע. מעניין. ועכשיו דוקטור רננה ברטל, יועצת אקדמית לתואר ראשון, תעשה לנו זום אין אל תוך תוכנית הלימודים. מה לומדים במהלך התואר, מה תוכלו לעשות כבוגרי וכבוגרות התוכנית, מה הם תנאי הקבלה ועוד. אני מזכירה לכם שאתם מוזמנים להמשיך לשאול אותנו שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה נפתח גם את המיקרופונים לשאלות ותשובות. דוקטור רננה ברטל, הפוקוס עובר אלייך. לפני כשנה וחצי פורסמו התמונות של כנסיית נוטרדאם עולה באש בכל אמצעי התקשורת. מדוע הזדעזע מהן העולם כולו? למה מגיעים מיליוני אנשים לצלם את הגבירה האיטלקייה הזאת, בת ה-500? בעוד אלפי עולי רגל אחרים מגיעים כל שנה קרוב אלינו לירושלים, להצטופף במבנה הזה. מה עושה חבורה של סמוראים ליד הספינקס ב-1863? ולמי שייכת נפרטיטי המוצגת היום בברלין? למה מוכנים אספנים לשלם מיליונים עבור היצירה של ג'ף קונס? בואו לענות על שאלות אלה ורבות אחרות בחוג לתולדות האומנות של אוניברסיטת תל אביב. החוג מציע תוכנית עשירה ומגוונת, הכוללת היכרות נרחבת עם האומנות המערבית ואומנות בהקשר גלובלי, ישראל, אסיה, ארצות ערב ואמריקה הלטינית. כמו גם עיון ביקורתי בכל תחומי המדיה, אדריכלות, ציור, פיסול, איור, אומנויות גרפיות, עיצוב, צילום, וידאו ארט וסאונד. במהלך הלימודים אצלנו תוכלו לראות אומנות מקרוב. תוכלנה לגלות בהתרגשות אוצרות חבויים, לטעום ולחוות אומנות עכשווית, להתנסות בטכניקות יצירה ייחודיות כמו קליגרפיה סינית ואיור כתבי יד, לחקור אומנות במפגש עם מיטב החוקרות והחוקרים בארץ ובעולם, לחשוב, לכתוב ולדבר אומנות. הלימודים בחוג מקנים הבנה מעמיקה של התרבות החזותית, המקומית והגלובלית, המאפשרת חשיבה וכתיבה ביקורתית על שדה האומנות. כלים אלה יאפשרו לכם להשתלב במגוון רחב של מוסדות תרבות ואומנות, גלריות ומוזיאונים. תוכלנה לעסוק בהוראה והדרכה, כתיבת ביקורת אומנות, ייעוץ לאספנים בשוק הפרטי, כמו גם להמשיך למחקר במוסדות להשכלה גבוהה. הבוגרים שלנו נמנים בין הדמויות הבולטות בשדה האומנות ומשמשים כעוצרים ראשיים, חוקרים עצמאיים ומעצבי טעם קהל, ראשי תוכניות לימודים וחוקרים מובילים בארץ ובעולם. על פי דוח מלאג האחרון, החוג לתולדות האומנות בתל אביב מדורג במקום הראשון בארץ. בחוג סגל צעיר ודינמי, מכשרה ממוסדות מחקר מובילים בעולם. הוא מציע תוכנית עשירה ומגוונת, הכוללת ציורים והתנסויות בארץ ובחול, והשתייכות לקהילת חוקרים תלמידים מובחרת, חמה ותומכת. הלימודים מתקיימים באווירה אינטלקטואלית תוססת, המקושרת לשדה האומנות בישראל. ניתן ללמוד בחוג לתולדות האומנות בשני מסלולים, חד ודו-חוגי. המסלול החד-חוגי מתאים למעוניינים להעמיק בנושא תולדות האומנות, בעוד המסלול הדו-חוגי מאפשר לשלב לימודים בחוג נוסף לפי בחירתכם. כמו כן מציע החוג תוכניות מיוחדות המיועדות לתלמידי השנה השנייה והשלישית. בשנה השנייה ניתן להשתלב בתוכנית מקצועות האומנות המציעה לתלמידים העשרה ייחודית ועוצרות, כמו גם התנסויות מעשיות מגוונות.
קבוצת תלמידים נבחרת מוזמנת להצטרף לתוכנית המצטיינים, עליה ארחיב מיד. כמו כן, מן השנה השלישית לתואר ניתן לשלב את הלימודים עם הכשרה להוראה מטעם בית הספר לחינוך. תוכנית זו, המקנה בסופה תעודת הוראה, מכשירה מורים להוראת תולדות האמנות בבתי ספר על יסודיים בישראל. החל מן השנה השנייה, קבוצת תלמידים נבחרת מצטרפת אל תוכנית המצטיינים של החוג. התוכנית כוללת קורסים יהודיים המתקיימים בקבוצה קטנה ואינטימית, הזוכה לסיורים בעולם ומפגש עם חוקרים ועוצרים ממוסדות מחקר מובילים. משך הלימודים המומלץ לתואר הוא 3 שנים, אם כי בהחלט ניתן לפרוס אותם על יותר במקרה של אילוצים אשר אינם מאפשרים לימודים בהיקף מלא. תוכנית הלימודים בנויה מן הכללי לפרטני. היא מתחילה בשיעורי מבוא ותרגילי החובה וממשיכה אל שיעורי הבחירה והסמינרים, אותם תוכלו לבחור לפי תחומי העניין הייחודיים שלכם. במסלול החד-חוגי תוכלו להעשיר את התוכנית בשיעורים מחוץ לחוג בהיקף של 20 שעות סמסטריאליות, והוא מחייב גם לימודי שפה זרה בהיקף של 8 שעות. שיעורי הבחירה והסמינרים מאפשרים מבט ממוקד וקרוב על יצירת האומנות. כך למשל, במסגרת סמינר מחקרי ייחודי, נסענו עם תלמידים לבחון את יצירות האומנות על דרכי עולי הרגל בדרך לסנטיאגו דה קומפוסטלה, הנמצאת בצפון ספרד. הסמינר פרקטיקות של צפייה מתקיים בגלריות ובמוזיאונים ברחבי הארץ, ומאפשר הצצה אל מאחורי הקלעים של החללים המוזיאליים בישראל. ובקורס לאצור את ליאונרדו יחשפו התלמידים לאוסף האומנות האיטלקי של הלובר אל תהליך האוצרות של תערוכת ליאונרדו שהתקיימה בשנה שעברה. למרות שמרבית מוסדות האומנות בעולם נסגרו עקב הקורונה, הלימודים אצלנו המשיכו במלוא המרץ. החומרים מונגשים באתר הקורסים, השיעורים מוקלטים, והמרצים מקיימים קשר אישי כדי להבין את הקשיים הייחודיים העולים בתקופה זו. הקבלה לחוג מותנית בתעודת בגרות עם ציון משוקלל של 85 ומעלה, והיה ויש לכם ציון בגרות משוקלל מעל 104, לא תידרשו למבחן הפסיכומטרי. ניתן להתקבל לחוג על בסיס ציון התאמה, אפיק מעבר מהאוניברסיטה הפתוחה, ובעת הקבלה ניתן להתחשב בלימודים קודמים. כדי ללמוד עוד על תנאי הקבלה, ניתן להתייעץ עם מזכירת החוג הילה פלק. החל מן השנה השנייה, הלימודים מתקיימים בקבוצות קטנות המאפשרות יצירת קשר אישי עם המרצים והמרצות. אתם מוזמנות ומוזמנים ליצור איתי קשר כבר מעכשיו. אל תססו לפנות אליי בכל שאלה. מקווה לראותכם. תודה לך, דוקטור רננה ברטל, על המצגת המעשירה. אני נפרדת מכם ומעבירה את השידור לחוג. אתם מוזמנים לפתוח מצלמות ולהציף שאלות. צוות החוג כאן איתנו לשירותכם.